חשבון בעצם, למעשה עכשיו מסכמים כמה זמן דוד המלך, דוד המלך מת. היום היה לוויה. גדולה, ענקית, מה איתך? היה שמגר, איפה, מאיפה זה יצא? לא היה שמגר, אבל אני צריך. עוד היה זיו. והיומי מה שמולך דוד, אל יצרו אל הארבועים שונו בחברוין מולך, שבע שונים, ובשליים מולך שלושים ושלוש שונים. אנחנו למדנו דרך אגב בפסוק אחר שהוא מלך בחברון שבע שנים וכמה חודשים. בפסוק אחר, אני זוכר כמה חודשים וכאן לא כתוב את זה, מעניין. אולי מישהו שואל. או, המצוי לסדוביץ שואל את זה. כן? כן. ובשמואל בי זמר גם שישו חדושים, כך הוא שואל. ולחוש למנוי זומכן, על כי אויו נרדף מהבשולם שישו חדושים למולו. מכיוון ששש חדושים הוא ברח מהבשולם, זה כיזוז. יפה, כך עונה המצוות. יפה. וואו, זה לא נחשב שהוא... שהוא לא המלך, הוא היה בגולוס שישה חודשים. כך עונה, כך עונה. טוב, שלום המלך נכנס לעניינים. ילד בן תשע מתחיל להיות מלך. מלך. נו. ויהו אדוניהו בן חגיסל בת שבע, אם שלמה באתמה, שלמה ביחו, ואמא שלו. זאת אומרת מי? אדוניהו שניסה להשתלט על המלוכה לפני ששלמה. היא כבר עכשיו הולך להרוג אותה, מה היא רוצה כאן? מה הוא רוצה? אבל אם אדובו לי אלייך, ואתם מדבר, יש לה איזה דמה. בכל זאת, הוא אחיין שלה. כן, אבל הוא מברא את זה. מה היא רוצה? מה הוא רוצה? בוס וילר. והיא אומר, את יודעת, כי לי יויס המלוכה. בוא לה יצאו מכל לסעוד בנים נמלא. זה נכון. אל תושבי אספונה, ואתם אינו לדבר. ואם אינו לשלום המלך, כלי יושב אספונה, ואיתן לי את אביש אגה שונמיס לאיש. הוא רוצה את אשתו של דוד, שהוא לא ידע, כתוב שדוד לא ידע את אביש אגה שונמיס, הוא רוצה אותה לאישה. ואתו אם הוא בשם ואתו, ואני חדה בו, הולך על המלך, אני נעשה. שהוא יסדר את אביש אגה שונמיס. ואתו ובשם אל המלך שלו, אם הוא ילדע בו לעלו דינויו, ויוקב המלך לקרוסו, אמא שלו. והשתה חבו לו. ואיש ועל כיסא. שלוי מי משתחווה לאמא שלו. ואיז עם כיסא לאמא המלך, ואתה של ימינוי. לימינוי. ואתה עם השולח עשתנו. תרדי כבוד, תרדי כבוד. בטח, בטח. אתה עם השולח עשתנו, נחשוס מתוך, אל תושס פונה. ואמר למלך של לימי, כי לא ישוס פונאיך. ואתה עם היותן, סבי של כנמת, לאדוני הכי חרישה. ואין המלך של אמא ואמא לאמא, אבל למה את שואלים סבי של כנמת, אדוני, הוא שאל לו יצא מלוכו, כי הוא אחרי הגודל ממני. למה אתה מבקש רק את האישה? קח את כל המלוכה, למה הוא לא מבקש רק אישה פתאום? אבל אתה בשתה לשונמית, מה הבעיה? מה הבעיה את המלוכה? הרי הוא יותר גדול ממני. הוא יותר גדול ממני. שאלי, לא אתה ככה יהיה גדול ממני, ולא, לא עושה הכל, לא בן צוריו. למה את מבקשת רק את זה? אולי אני אעביר לו גם את הכל. בואי חבל, אני אפנה את המקום. וגמרנו. והאישו והמלך. אני חושב מהמלך? מה? ברדוק. שלאימא. אומר לאימא שלו. מה, זאת אומרת, אימא רוצה את אשתו של המלך, דוד, אבל אולי הוא רוצה את כל ארמון. מה הוא קשר לאשתו? הוא רוצה את אבישה גשונמית. הוא רוצה את אשתו של דוד. למי היא שייכת עכשיו? היא אלמנה. תזעקו, היא מזכירת מאוד. לא, אישו לא ידעה. תזעקו, היא לא פנויה, היא לא פנויה. אבל הוא מתה פנויה, הוא מתה פנויה. עכשיו היא פנויה. זה כיף, אשלו עם הקרזי. נה, אבל... היא מזכירת. בלת את זה, את פרשטנה ועושה וילדו. הוא מבין כאן, הוא רוצה לקחת סממנים של המלך. הוא הולך לקחת את הסממנים של המלך. איך אתה עושה אפקציה גבלים לב? נוח הרגע, זאת אומרת. זאת שלוי מהמלך. והישוב המלך שלוי מבע כי בנפשו דיבר אדוניהו עושה דובר רזה. וואי, של חמות. ואתוכל... זה הבקשה שלו לקחת את אביש אגה שונמיס. הוא כבר הבין, שלום המלך היה חכם. הוא הבין מה שהוא רוצה. שהוא מבין להשתלט כאן על המלוכה. הוא לא רוצה את האישה, רוצה את המלוכה להשתלט על המלוכה דרך אשתו של המלך. אשתו של המלך דוד. זה לא אשתו בדבר. זה אשתו. כן, לא משנה, אבל הוא ידע... זה אשתו? אותה. ואיום על ידי, נערו בסולו, ועומדו לפני, ניתי סוכין את זה, שוכבו בחיקכו. כן, דיני המלך, לא, לא. נערו יופו, למה חמצו בסולו? זה אישה. והביאו איסי למלך, ונערו. אה, שזה אמרו. אה, ותהיה למלך סויכנס. מה זה סויכנס? לא ידע, לא ידע. כן, לא יודע, אני מבין, אבל השאלה אם ייחוד היה מותר לו להיות איתה. סתום, הם כן התחתנו. אז מה הוא עשה? אז מה הוא עשה? אחרי תפרק בוסם את אדוניהו, ואת אוכל אדוניה שכנני וישיבני על כיסי דוב דובי, והשעור של בייסקה שדבר, כי היום יהיו מוס אדוניהו. וואו! על הבקשה שהוא ביקש את הרביל שגה שונמיס, היום הוא ימות. היום הוא ימות. אז איך תפרק בוסם את אדוניהו? סמר יפרק את זה היום. כן, כן. אתה זוכר? יהיה יותר רגימי קטר, אין? איך באיש לך מלך שלוי בביד בני יומדו, ואיף גבי ביום. מה? למה? אף שלא יבורג את אמנוין, הוא הורג את... זה מלך, זה... הרב הירשמן, הרב הירשמן. יש כאן הרבה סיפורים בין האחים כאן. לא, אבל זה... צריכים לדעת למה... אף שלא יבורג את אמנוין, אמנוין, תומור...
קיצור, הפך ספה. והרד"ק שואל, איך הוא יחשל אותו ביד בנו? יו, הוא היה כהן, וכהן אסור להתאמות. עוזות אמה למייסים. מי אתם גארגת? בנו יו. בנו כהן? כן, בנו יו בן יהודה הכהן, שכחת בנו יו בן יהודה. לא, היה את... היה שם את, נו, את אביוסור, ילסם את אביוסור ואביוסור, והיה שם את צודק הכהן. לא זוכר בנו יו בן יהודה הכהן. כך הוא. אני לא זוכר. אפשר, אתה תגיד שם עוד יהודו, מה זה? יו. כמו שאפשר לו עם בעל נשות אביו, נשות אביו, אולי זה משהו דומה? כמו שאפשולים, גם אפשולים רצה לקחת חלק מהמדידה, היה לקחת את נשות אביו. יכול להיות. ולביוסר הכהן, עומר המלך. רגע, רגע, שלמה כאן עם אביוסר? לא הבנתי. לא, תשמע מה שאומר לו. שלמה הרי... כן, כן, תשמע מה שאומר לו. אביוסר הכהן הוא היה איש של הדיניו. אז הוא אמר לו, עומר המלך, הנוסס, לך על צדכו, כי שמו וסעתו. אופה. ובאים על זה לא ימסך. כי נוסוס ושרון הדוינו אלוהים לפני דוב ודובי, וחצנית זו בכלל שעשנו עובי. וגם הוא ברח הרי מי, הוא ברח משאול, הרי ברח אז מינוי ורקמן. והם גורש לא מסביוס ומסכן לדוינוי, למה לדבר הדוינוי אשר דיבר על ביסים. אבל מזמן כמו דובי גירש את טבעי עשור, הוא שם מצדק הכהן, מה עכשיו הפני? עכשיו סילק אותו, בכלל לא היה, אולי בכלל לא היה, הוא לא שירת. מאוד מוזר. הרי כתוב שטבעי עשור לא היה בתפקיד, כי הרי דוד המלך ביקש ממנו שישאל והוא לא ענה.